כמה חשוב, כמה גבוה, כמה נפלא, כמה זו זכות ללמוד קבלה, ובפרט ספר יצירה שמיוחס לאברהם אבינו עליו השלום. משנה וב, כלומר פרק וב בספר, מתחיל במילים 10 ספירות בלי מה. 10 ספירות הן החלוקה של האחדות השלמה של הבריאה ל-10 ספירות. הסיבה שאנחנו מחלקים את הספירות ל-10 זה בשביל שנוכל להבין יותר טוב איך העולם הזה עובד, איך המערכת הרוחנית של העולם הזה עובד. אז בעצם לקחנו דבר אחד גדול ושלם, חילקנו אותו ל-10 כדי שנוכל לדבר עליו בראשי פרקים. 10 ספירות מושלמות בלי מה. אין עליהם שום שאלה. הן פשוט מושלמות, אין עליהם שאלה מה ולמה, איך וכמה. הן פשוט 10 ספירות בלי מה, בלי שום שאלה. צפייתן, אם אתה רוצה להתבונן בהם, כמראה הבזק. כמו שהאור מבזיק ונעלה מן העין בפחות משנייה, ברגע, כך כשאתה מתבונן להבין את המהות והשלמות האמיתית של הספירות, זה יהיה כמראה הבזק. בין רגע זה ייראה ובין רגע ייעלם. ותכליתן והמהות שלהן, אין להן קץ. אין סוף לעמקות ולתכונה ולתבונה שתמונה ונצורה ותמונה בתוך כל אחת ואחת מן הספירות. ודברו בהן, המסר שבורא עולם מדבר אלינו דרך הספירות, ברצו ושוב, בריצה ובחזרה, בריצה ובחזרה. כלומר, שאין לך אפשרות לשבת וללמוד וללמוד וללמוד, או לעמוד ולהתבונן ולראות ולראות ולראות, אלא כל פעם כמראה הבזק, ברצו ושוב. אתה רץ, רואה, מציץ, קולט, בורח, הולך, נח, יושב, חוזר לעצמך, רץ עוד פעם, מציץ, חווה, רואה, לומד, מבין, חוזר לאחוריך. ולמאמרו של הבורא, כסופה ירדופו. כמו שאתה לא יכול להשיג את הסופה, כי היא רצה הרבה הרבה יותר מהר ממך, ככה, גם אחרי דבר השם והחוכמה שלו והמאמר שלו, אתה יכול לרוץ אחריו כמו שרודפים אחרי סופה. רץ הרבה יותר מהר ממך. ולפני כיסאו הם משתחווים. בכל המלאכים וכל הספירות וכל הכוחות הרוחניים העצומים ביותר והנשמות הטהורות ביותר של הצדיקים הנפלאים ביותר, כולם לפני כיסאו הם משתחווים, שכיסאו זה אחדותו.